שמחת יום העצמאות, יום הולדת 72 למועצה, ובעיקר אנחנו נמצאים בשלב חדש של הקורונה, השלב שבו אנשים חושבים שהקורונה הסתיימה ונכנסים לאיזושהי ערכות חדשה שדי מבלבלת את כולנו רובנו, יש לומר. אז בשביל טיפה לעשות סדר, לפחות בשביל ההורים, לילדים בגיל הרך וילדים בכיתות א', ב', ג', הבאנו לאולפן שני מומחים, פסיכולוגים, מהשפח, שירות פסיכולוגי חינוכי של המועצה האזורית הגליל העליון, לנסות ולעשות לנו קצת סדר. כמובן שמוזמנים להעלות שאלות בפייסבוק, ואנחנו נעלה אותם כאן בשידור. אז יושבים איתנו חן מעוז, גל קלמר והבמאי שלכם, בבקשה. בוקר טוב גל. בוקר טוב חן. אהלן דפנה, צופים יקרים. טוב, אחרי החגיגת לייב שהייתה פה אתמול ביום העצמאות, קצת נעליים גדולות להיכנס אליהם, אבל אנחנו ננסה. אז אנחנו מהשירות הפסיכולוגי חינוכי של המועצה האזורית גליל עליון, ואנחנו רוצים היום להתייחס לשני נושאים. אמנם פרסמנו שאנחנו נדבר על סוגיית העלייה לכיתה א', אבל מאחר ובימים האחרונים כבר מתגלגלות הנחיות חדשות לגבי חזרה לגנים ולכיתות א' עד ג', אז אנחנו נתייחס לשני הנושאים האלה היום. אנחנו נתייחס קודם כל לשינוי שהולך להתרחש, כמובן מהזווית הפסיכולוגית, כי לנו אין יותר מידע מלאף אחד אחר כרגע לגבי איך הדברים בדיוק הולכים לקרות. אז נדבר קצת על השינוי שהולך להתרחש ואיך אפשר שההורים טיפה יתארגנו לשינוי הזה מול הילדים שלהם. והדבר השני שנתמקד בו יהיה באמת סוגיית העלייה או המעבר של הילדים הבוגרים מהגן לכיתה א'. אני רוצה להגיד, ומי שהיה בהרצאות שלנו בשנה האחרונה שהסתובבנו בין הקיבוצים, יודע שאנחנו כל הזמן מדברים על ציר אחד משמעותי, שהוא הציר החשוב בכל סוגיה התפתחותית של ילדים ושל מתבגרים. וזאת הסוגיה של קשר הורי ילד. זה המקום המרכזי שבו אנחנו רוצים להיות עסוקים כשאנחנו מדברים על איזשהו אתגר שמגיע, בין אם הוא אתגר התפתחותי, טבעי, נורמטיבי, כמו מעבר לכיתה א', כמו חזרה מחופש לימי לימודים, וזה מה שאמור לעזור בסופו של דבר גם לילד וגם להורה לצלוח את השינוי, לצלוח את המעבר. אז אנחנו שמים המון דגש על המקום של הקשר הזה, ואנחנו אומרים בצורה ברורה שהתפקיד שלנו כהורים הוא מאוד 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 חשוב בעת הזאת, כמו תמיד, אבל במיוחד. וחשוב שההורים יהיו מה שאנחנו קוראים older, bigger, wiser and kind. כלומר, זה המקום שלנו עכשיו להיות מבוגרים אחראים, חזקים ונדיבים לילדים שלנו, להיות שם בשבילם. אז נתחיל מהסוגיה של השינוי שהולך להתרגש עלינו. כן. אז באמת כל הזמן מדברים ככה על שינוי ועל איזושהי חזרה של מערכת החינוך, איך ובאיזה אופן כולנו עדיין בחוסר ודאות, וזה באמת ככה לא פשוט להכיל את החוסר ודאות הזאת. אבל רגע לפני השינוי והחזרה, רגע צריך להתייחס בכלל לכל התקופה הזאת. הייתה פה תקופה, התקופה הזאת היא מעלה המון תחושות, לחלק היה יותר קשה להיות בבית, לחלק היה גם אפילו כיף ומענה, והשינוי הזה הוא מביא עוד פעם שינויים של תחושות ורגשות שעולים בנו. יש פתאום חששות מהדבקה אולי ביציאה לעבודה, וחשש לחזור לעבודה, מה יהיה בגנים, מה קורה, המון המון חוסר ודאות, ורגע צריך להתייחס לתחושות שעולות בנו. כהורים, להסתכל רגע מה אנחנו מרגישים כלפי המצב הזה, כלפי השינוי הזה, ככה איזושהי נקודה ראשונה שכדאי להתייחס אליה, ובעצם להגיד שכל תחושה שעולה היא לגיטימית. זה בסדר שיש בנו את החששות, זה בסדר שגם יש בנו את השמחה לקראת החזרה או השינוי הזה שמסתמן. וקודם כל באמת חשוב לזהות מה אנחנו מרגישים לפני שאנחנו מתכוננים, לפני שאנחנו ממשיכים את היציאה הזאת החוצה.
יש אנשים שכנראה החליטו להמשיך את השגרה החדשה שלהם בבית, גם בגלל חוסר הוודאות וגם בגלל שבאמת התרגלו למשהו אחר, משהו שהוא טוב ונכון בשבילם. גם את זה אנחנו כמובן נקבל ונתבונן בזה, ומה זה עושה לילדים ומה זה עושה למשפחות. אבל אם אנחנו בכל זאת מתייחסים למציאות, אז במעברים כמו במעברים, אנחנו צריכים קודם כל לעשות איזשהו סוג של סיכום ופרידה ממצב קיים, והכנה למצב החדש. אז אם אנחנו מדברים על פרידה מהמצב הקיים, חשוב להגיד, זאת לא באמת פרידה, כי אנחנו לא יודעים האם יהיו מרכיבים מסוימים מהיומיום שלנו שימשיכו. למשל, אם באמת תהיה חלוקה בימי הלימודים, אז יהיו ילדים שיגיעו לגנים בימים מסוימים, וילדים אחרים שיגיעו בימים אחרים. אז זאת לא פרידה מלאה מהמצב הקיים. אבל בכל זאת יש כאן תקופה שכדאי להתבונן עליה, וכדאי לשבת עם הילדים ולהיזכר קצת מה היה לנו פה, מה קרה. פתאום יום אחד אמרו לנו אחרי פורים, נכון? זה היה בסביבות פורים. לא חוזרים לגן מחר, אוקיי, ואז פתאום הגננת שלחה איזה סרטון, ופתאום אמרו לנו, אתם לא יכולים לשחק עם החברים שלכם בחוץ, אז מה עשינו? איך התמודדנו? איך נראה הבית שלנו? אצלי בבית לפחות, כל הסלון זה שטיח של פאזלים, פחות או יותר מהיום הראשון של הקורונה. כל יום זה רק משתנה בסידור הפנימי. איזה דברים עשינו במהלך הזמן הזה? דברים מיוחדים שהחלטנו לעשות? אולי יצרנו איזו שגרה חדשה? היה לנו באמצע את סדר פסח שהיה מאוד מאוד שונה. אז זה זמן קצת להיזכר, להגיד בוא נסתכל בתמונות שהגננת שלחה, כי הייתה רציפות גם, זאת אומרת, הפסקנו להגיע לגנים, אבל מצד שני, הצוותים עבדו מאוד קשה לשמור על רציפות וקשר ותקשורת, בין אם זה בשיחות, בין אם זה בזום, בין אם זה בשיחות וואטסאפ שגננות שוחחו עם תלמידים, סרטונים, משימות. אז יש הרבה מה לסכם. צריך גם לשאול את הילדים, אני חושב בצורה ישירה, מה היה לך טוב, מה היה לך כיף בתקופה הזאת, מה אתה זוכר מהתקופה הזאת, ומה היה לך גם פחות נחמד ופחות נעים, איזה אירועים אתה זוכר שהיו יותר קשים לנו להתמודד. הסיכום הזה... גם למה אתה מתגעגע. גם למה אתה מתגעגע, כן, כי זה מה שהולך להשתנות עכשיו, אנחנו הולכים לחזור למשהו. הדיבור הזה זה בעצם לקחת את התקופה הזאת ולהתבונן עליה רגע, לעשות עליה איזשהו סוג של רטרוספקציה, אפילו שלא התקדמנו הרבה, עדיין להתבונן על זה מאוד מאוד חשוב. כן, ודיברת ככה על המעברים, וגם חשוב להגיד שמעבר להתבוננות ולהסתכלות על כל התקופה הזאת, על החודש וחצי האלה, ומה כן עשינו בבית ואיך הסדר יום נראה, אז גם יש מקום לאיך אנחנו עכשיו מתארגנים מחדש. מתארגנים מחדש לקראת החזרה הזאת, אני אפילו לא אומרת חזרה לשגרה, כי זה לא ממש שגרה, כי אנחנו לא ממש יודעים מה זה אומר ואיך זה הולך להיראות, אבל כן אני חושבת שיש מקום מאוד משמעותי עכשיו שההורים יכולים ככה לקחת ולעזור לילדים, לעזור להם בהכנה הזאת. מה זה אומר? זה אומר שקודם כל כשאנחנו אומרים חזרה לגן, צריך להבין שלילד יש איזושהי תמונה בראש, מה זה הגן? הגן שאני מכיר, עם הגננת, עם הילדים, עם החברים, וזה לא בטוח שזה יהיה בדיוק אותו גן. עכשיו, אנחנו אולי יודעים להגיד שאם הגנים הם גן קטן, עד 15 ילדים, אז כנראה הוא יפגוש את כל הילדים, את הגננת, את הצוותים, זה שאנחנו לא יודעים באיזה תדירות, כמה ימים, נכון, אבל עדיין זה ככה איזשהו מקום של עוגן, אבל גנים גדולים שעדיין אנחנו לא יודעים מה ההנחיות ואיך תתבצע החלוקה הזאת, אז קודם כל צריך רגע להיות בתקשורת כמובן עם הגננות ולחכות רגע להנחיות המדויקות שלהן, אבל ברגע שכבר יודעים, אז כן לדבר עם איזה חברים הוא הולך להיות, מי יהיה איתו בקבוצה, באיזה ימים הוא יגיע, לכמה שעות הוא יגיע, לנסות להשתמש בעוגנים שיש לנו, במידע שיש לנו, כדי כן לנסות ליצור איזושהי יציבות או קצת ודאות בכל החוסר ודאות. לצד זה אני חושבת שצריך גם לתת מקום לחוסר ודאות ולבלבול ולתחושות שעולות גם אצל הילדים וגם אצל ההורים, ואפשר ממש... נראה לי שבכלל ההורים בתקופה הזאת נהיו מומחים בלהגיד אני לא יודע. כן. שזה דבר מאוד מאוד חשוב בשגרה, להיות מסוגל לא לדעת משהו, לא לדעת לתת תשובה מדויקת לילד שלך על איזשהו משהו. המציאות תלצה אותנו להתרגל לדבר הזה, זה לא פשוט. כן, נכון, נכון.
מה עוד חוץ מככה התייחסות באמת לחוסר ודאות ולוודאות עד כמה שאפשר? אני חושבת שכדאי ואפשר להתחיל לנסות לארגן איזשהו סדר יום בבית, למצוא את העוגנים, להחזיר ככה הרגלים של שעת שינה, של לקום בבוקר. גם בימים האלה שיש לנו אמנם סוף שבוע לקראתנו, אבל הילדים קצת איבדו וגם אנחנו איזה יום היום, אז אני חושבת שאפשר ככה לאט לאט להתחיל לנסות וליצור איזשהו סדר כדי להרגיל אותם וככה לנסות ליצור איזושהי יציבות לקראת סוג של איזושהי חזרה. זה ככה הנקודות המרכזיות. צריך להגיד גם שכל השינוי הזה הוא מלווה בחוסר ודאות לא רק של ההורים אלא גם של הצוותים החינוכיים. חשוב להגיד שזה המצב שבו אנחנו מנסים באיזשהו מין סוג של שרשרת כזאת לייצר לילדים את הסביבה הבטוחה. אנחנו עושים את זה דרך מעגלי תמיכה. אז אם הילדים אמורים לחזור עכשיו לגנים שלהם ולפגוש את הצוותים החינוכיים, אז מי שעובד עם הצוותים החינוכיים זה אנחנו בעצם המעטפת של המערכת החינוכית. זה אומר השירות הפסיכולוגי חינוכי, כל גן בעצם מצוות לו פסיכולוג או פסיכולוגית מהשירות. אנחנו עובדים עם הגננות, נמצאים איתם בקשר, ובעצם המטרה שלנו זה קודם כל באמת להיות מולן ולעזור להם רגע להתארגן בעצמן עם המציאות החדשה הזאת. גם הן מגיעות עם דאגות מסוימות, עם חששות, גם לגבי הילדים הפרטיים שלהם וגם לגבי הילדים שמולכות לפגוש בגנים והאחריות שיש להם כלפי הילדים האלה. אז אנחנו פה נמצאים בשבילם, כמובן שיש עוד גורמים חשובים מאוד בקהילה שמסייעים, רכזות מנהלות החינוך לגיל הרך, והפיקוח של משרד החינוך, והיועצות הפדגוגיות. זאת אומרת, יש כאן מעטפת גדולה לצוותים החינוכיים שיפגשו בקרוב את הילדים שלכם ושלנו מחדש. אבל גם ההורים עצמם יכולים לפנות אלינו בצורה ישירה לשירות הפסיכולוגי חינוכי של המועצה, להעלות שאלות דרך הגננת, אפשר לעשות את זה גם באופן ישיר, כי אנחנו נמצאים זמינים וקשובים, ומספרי הטלפון שלנו באתר של המועצה, אז אפשר כמובן להגיע אלינו. נעבור לדבר קצת על כיתה א'? יאללה. רוצה לעלות לכיתה א', גל? אני רוצה לעלות לכיתה א'. אני רוצה להישאר בגן. טוב. אז ילדי שנתון 2014 עולים בשנה הבאה, לשנת הלימודים הבאה, לכיתה א', עוברים לבית הספר, וצריך להגיד, כולם בסירה אחת, זאת אומרת, כל הילדים וכל ההורים וכל הגננות חווים את המצב הזה בצורה בסך הכל די דומה, כל אחד עם הכיוון הספציפי שלו, אבל בסך הכל זה המצב השגרתי הנכון, והילדים האלה צריכים לעלות לכיתה א'. השאלה, מה זה ילד מוכן לכיתה א' או לא מוכן לכיתה א', זאת שאלה שתמיד מעסיקה ההורים בתקופה הזאת, אנחנו בדרך כלל עסוקים בשאלות האלה. ועכשיו במיוחד נשאלת השאלה האם בגלל המצב הילדים פחות מוכנים, או איזה מין כיתה א' הם יפגשו. אז כמו שאמרנו מקודם, אנחנו מוכים עכשיו בתשובה חדשה שאומרת, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא באמת יודעים, אבל יש לנו על מה להישען. זאת אומרת, אנחנו כן יכולים להתחיל לעשות איזשהו סוג של סדר. אז גם כאן אני אומר, בוא נחזור למצב הטבעי שלנו, שכשאנחנו לקראת איזשהו שינוי או מעבר, מה שאמרנו מקודם, תקף גם כאן. אנחנו צריכים להיפרד מתקופה, אנחנו צריכים לסכם אותה, ואנחנו צריכים להתכונן לתקופה הבאה. אני רוצה אולי להגיד שיש גם משהו משמח בחזרה הזאת לסוג של גן, אפשר לומר, שלפחות אנחנו יכולים אולי להגיד גם, לא בוודאות מוחלטת, אבל שיש איזשהו סיכוי שבתוך הגנים בעצם תתקיים איזושהי סגירה לקראת הילדים שבעצם צפויים לעלות לכיתה א', וזה ככה נקודה מאוד משמעותית וחשובה, גם הפרידה מהגן, מהגננת, מהילדים, מכל מה שמוכר, זה שלב מאוד חשוב בהתפתחות, ובמקום הזה זה שיש איזושהי חזרה על המסגרת בצורה כזו או אחרת, אנחנו שוב לא יודעים באיזה פורמט זה יתקיים, איך יראו מסיבות הסיום, איך יראה התהליך הזה, אבל זה שיש קצת חזרה או משהו לתוך המסגרות, זה כן יכול לעזור לנו להבין שיש כאן עוד משהו שיהיה עוגן עבור הילדים האלה לעשות את התהליך הזה של הפרידה ושל המעבר בצורה אולי קצת יותר טובה.
חשוב אולי גם להזכיר ולהגיד שבעצם יש עוד זמן עד כיתה א', ויש עוד תקופה שבעצם... 4 חודשים שלמים. כן, בעצם. שזה המון זמן להתפתחות בטח בגיל הרך, ובעצם יש המון מקום להורים, גם לגן, אבל גם להורים בבית. בעצם בחודש וחצי האחרון למדנו להיות יצירתיים, ולהוציא שפן מהכובע, וכל מיני דברים כאלה, רק כדי לנצל את הזמן בבית בצורה טובה. ובעצם יש לנו כאן הזדמנות להמשיך את התהליך הזה. חשוב להגיד שהכנה לכיתה א', כמו שכל הזמן מדברים עם הכנה, זה לא ההכנה הדידקטית הזאת שכל הזמן מדברים עליה. ילד מתפתח ולומד כל הזמן, בכל סביבה. זה יכול להיות בגינה, זה יכול להיות בבית, הוא מתפתח משיח ומקשר בין אישי, שזה ככה הנקודה הראשונה שהתחלנו איתה. ופה במקום הזה, לכם ההורים, יש תפקיד ומשמעות מאוד מאוד גדולה בתקופה הזאת. כי יש לכם הזדמנות נהדרת לשחק מלא עם הילדים, ודרך המשחק אפשר לעזור לילד להתפתח בכל מיני תחומים, במוטוריקה העדינה והגסה והשפה וכל התחומים ככה שאנחנו מדברים עליהם, אז זה ממש הזדמנות. שזה אומר שאפשר להשתמש בזמן הזה. זאת אומרת, אני יודע שגם להרבה הורים אין את הזמן לשחק, אבל גם כשאנחנו עושים את הדברים החשובים של היומיום בבית, אנחנו יכולים לעשות את זה בדרך שמשלבת את הילדים, ומאפשרת להם בעצם להיות שותפים בתוך העשייה, ובתוך העשייה הזאת לומדים. אז יכול להיות שלקראת המעבר, ההורים מרגישים לפעמים קצת יותר לחץ, כי הם שואלים את עצמם אם הילד כבר השיג את המיומנות המסוימת, אם הוא כבר יודע לעשות את התרגיל חשבון, או אם הוא יודע לזהות את האותיות או את המספרים. הדברים האלה יכולים לקרות בכל מיני דרכים, זאת אומרת, לא צריך בהכרח לקחת חוברת ולשבת איתה, זה יכול להיות בהחלט חלק ממשחק, חלק מקריאת שלטים לא יודע, על מוצרים בבית שמכנים, או בקיבוץ שמטיילים. הדרכים רבות להגיע למקום הזה, ושוב, חשוב לי להגיד שאני גם מאוד סקרן איך ייראה בית הספר בשנה הבאה. אנחנו יודעים שבאופן כללי, המערכת של בתי הספר, של כיתות א', היא מערכת די טולרנטית, ולוקחים את הזמן, ויש לילדים מרחבים מצוינים להמשיך לשחק בהם, וזה לא רק כל הזמן בלוקים של ישיבה ולימוד, אנחנו גם בתקופה של שינוי בגישה החינוכית באופן כללי. אבל יכול להיות שעכשיו זה יהיה עוד קצת, זאת אומרת, צריך יהיה לעשות עוד קצת חשיבה על הדבר הזה, איך מקבלים את הילדים האלה, כשהם בעצם כבר יגיעו בספטמבר, במין מצב שהם כבר עשו כמה מעברים, כאילו כמו כמה שינויים כאלה. אז אני חושב שבעיקר מה שאנחנו צריכים להחזיק בראש, שהילדים מגיעים אלינו, חזרה לגן או לכיתה א', מגיעים אלינו אולי קצת אחרת מאיך שאנחנו רגילים, וצריך רגע להתעכב על הדבר הזה ולחשוב עליו. מה עוד רצינו להגיד? יצא גם איזשהו מסמך מסודר מהשירות הפסיכולוגי הארצי בנוגע למעבר הזה של ילדים מהגן לכיתה א', אנחנו נוכל להעלות אותו לדף הפייסבוק לאחר מכן, שלחנו אותו גם כמובן דרך כל הגננות לכל ההורים, נפיץ אותו גם בציבור בצורה הזו. אולי כן נדבר קצת על איך מקבלים החלטות לגבי ילדים שכן העלתה איזושהי שאלה, האם להישאר בגן או האם לעבור לכיתה א', אני חושבת שככה הורים שהתלבטו בשאלה הזאת עוד לפני הקורונה, זה בטח עוד יותר מעסיק אותם בתקופה הזאת. יכול להיות שפתאום דווקא בתקופה של הקורונה אז ראינו איזושהי קפיצה בבית של אותם ילדים, דווקא הזמן הזה עם אמא ואבא בתוך התא המשפחתי יכולה לתרום להתקדמות. יכול להיות דווקא ילדים שלא חשבנו שהם צריכים להישאר בגן, אז פתאום יש אולי איזושהי נסיגה, ואני מניחה שככה זה מעלה הרבה שאלות וחששות בקרב ההורים לגבי הנושא הזה. אז אולי קודם כל צריך להתייחס לזה ש... צריך רגע להסתכל על התמונה הרחבה יותר, ואולי רגע לבדוק גם קצת מה היה לפני הקורונה, איך הילד תפקד לפני, מה אנחנו יודעים, מה הגננת אומרת, איך היא ראתה אותו, ואיך אתם רואים את הילד שלכם עכשיו, כמה כוחות וכמה אתם רואים את המסוגלות שלו, כן להתמודד עם עוד איזשהו שינוי. ככה, הקורונה באמת צבעה את כל התמונה, והיא מטשטשת, אני חושבת, את המצב הזה. אני חושב שהיא אולי מטשטשת עבור מקרים מסוימים, אבל היא מאוד מחדדת עבור מקרים אחרים.
את את הכיוון הזה שאנחנו מדברים עליו. בגדול, כשאנחנו, כשאני מייעץ בדרך כלל להורים וגננות סביב השאלה של מעבר לכיתה א', בשלות, מוכנות וכולי, הציר המרכזי שאנחנו חושבים עליו הוא ציר של פערים. כלומר, אנחנו מנסים להבין האם יש באופן כללי איזשהו פער התפתחותי של הבשלה איטית, והילד לא לגמרי רכש את כל המיומנויות בהתאם למה שאנחנו מצפים ממנו על פי הגיל, או פערים מסוג אחר, זה פערים בתוך התחומים. זאת אומרת שאם ילד למשל הוא ילד מאוד נבון וככה חושב, אינטלקטואל כזה, אבל מבחינה רגשית וחברתית מאוד מאוד קשה לו, והמזג שלו, והוא ככה קצת חסר ביטחון, ואז אנחנו שואלים את עצמנו, אם אנחנו רוצים שהוא יצליח לעשות לצלוח את המעבר הזה לכיתה א', אנחנו רוצים שהוא בסך הכל יהיה באיזשהו מין אחידות פנימית כזאת, קוהרנטית, שהוא בסך הכל מוכן, ואין פערים גדולים בתוך ההתפתחות שלו. אז לתוך זה נכנס עכשיו באמת מצב חדש. והשאלה היא, אם מדובר בילד שמציג לנו איזושהי נסיגה, אנחנו, התפקיד שלנו עכשיו, ביחד עם הגננות, ביחד עם ההורים, להעריך האם מדובר בנסיגה זמנית, שהיא מאוד מאוד כנראה מתבקשת, היא מאוד נורמטיבית, היא איזשהו סוג של תגובה למצב, של השינויים, של הדאגה, של החרדה מהדבקה, של החדשות האינסופיות וכל הדברים האלה, או שמדובר במשהו קצת יותר עמוק, יותר מורכב, יותר בעייתי, שהיו לו סימנים כבר קודם, אבל עכשיו זה מתחדד. לגבי הילדים האלה, גל, מה את חושבת שיש לנו לעשות בשלב הזה? אני חושבת ככה, הזכרת מקודם את הליווי שלנו, את הצוות החינוכי ואת הגננות בתקופה הזאת, אז אני חושבת שאין פה נכון או לא נכון, ואין פה משהו שמתאים לילד אחד, ואפשר להגיד את זה באופן גורף. זאת אומרת, צריך להסתכל על כל ילד, על כל מקרה, ופה אני חושבת שזה המקום שלנו להזמין גם את ההורים קודם כל, כמו שככה אמרת מקודם, וגם את הגננות להתייעץ ולחשוב ביחד על הילד הספציפי, על היתרונות אל מול החסרונות, על התמונה ככה יותר מורכבת, על מה היה לפני הקורונה, על איך הוא התמודד בקורונה, על איך הוא מתמודד עכשיו בימים האלה שיהיו, זאת אומרת, בין לבין, או הסוג של חזרה לאיזושהי מציאות אחרת, איך הוא התמודד עם השינוי הזה. שוב, אני מזכירה, יש לנו עוד קצת זמן להתבשל עם ההחלטות האלה, ובמקום הזה יש לנו גם זמן עוד קצת להתבונן, ובעיקר אני חושבת לחשוב ביחד, וגם שהורים לא יישארו לבד עם ההחלטה, כי בסוף לקבל החלטה ואז להצטער עליה, או להתחרט, או להגיד בגללי, או זה, יש נטייה להמון אשמה הרבה פעמים אצל הורים, אז אני חושבת שלהיות ביחד, הגננת, ההורים, לפנות לייעוץ, לצוותים המקצועיים שמלווים את הגנים, ובחשיבה הזאת ביחד, בהתאם לכל ילד, נגיע ביחד לאיזושהי החלטה. אז חן, אני רק וגל, כיוון שאנחנו לקראת סיום, אז אני אשמח אם תיתנו איזשהו טיפ מרכזי חשוב להורים, בדגש באמת על העלייה לכיתה א', משהו ככה שנראה לכם חשוב. איזה טיפ. אני חושב הרבה על מודעות עצמית ברגעים האלה, ואני תמיד אוהב בשיחות עם ההורים, בסיטואציות האלה, לשאול אותם, רגע, תגיד, באיזה חודש אתה בשנתו נולדת? ומתי עלית לכיתה א'? ואז פתאום השיחה משתנה, מקבלת כיוון. כי אנחנו קודם כל מגיבים מהבטן, והזיכרונות שיש לנו מעצמנו ומהחוויות שאנחנו עברנו, הם הרבה פעמים הדבר הראשון שאנחנו נשים לב אליו. אז אני חושב ששווה רגע לעצור ולחשוב איך אני הייתי אז. מתי עליתי לכיתה א', השאירו אותי בגן עוד שנה, עליתי מאוד מאוד צעיר, מה זה עשה לי, איזה מין תלמיד הפכתי להיות. אני חושב שזאת נקודה שאני לפחות, הטיפ שאני תמיד יכול לשלוף אותו ברגעים האלה, זה טיפ של התבוננות עצמית. זה רגע לעצור, לחשוב, אוקיי, איך היה לי, מה הייתי, והאם הילד שלי הוא דומה לי, או שאולי הוא לא, אולי הוא קצת שונה, ואולי אני צריך עכשיו לחשוב פעמיים לפני שאני
זורק עליו את כל הזיכרונות שלי, או את ההשלכות שלי, ואת החוויות שאני חוויתי בתור ילד גן שעובר לכיתה א'. אני רק רוצה להוסיף ולהגיד שאנחנו יודעים שבעצם לתגובה ולאופן שההורה מגיב, יש השפעה מאוד מאוד גדולה על הילד עצמו. ואני חושבת שאם אתה מדבר על מודעות עצמית ולהסתכל על התחושות הפנימיות שלי, אז גם להיות מאוד ער לזה שהתגובה שלי משפיעה על הילד. זאת אומרת, אם אני עכשיו בחרדה ובלחץ לקראת המעבר לכיתה א', כנראה שגם הילד שלי והלחצים האלה יעברו אליו. אני חושבת שפה זה המקום דרך המודעות העצמית הזאת לעשות איזושהי עבודה פנימית, ואז לראות איך אנחנו מתווכים לילד את כל השינויים. גם סביב הקורונה, אבל גם סביב המעבר לכיתה א', ובכלל סביב שינויים. אז מודעות עצמית ובעצם הבנה של המשמעות של התגובות, כמה יש לה השפעה. ממש זרקתם אותי כמה שנים בודדות אחורה, והזכרתם לי שאני מהדור שגדל בבית הילדים, אז כיתה א' וב' הייתה בתוך בית הילדים. זה היה נורא כיף, זה היה מאוד מוגן ושומר, אז וואו. אז קודם כל להגיד לכם תודה רבה, זה נושא מאוד חשוב, אני בטוחה שיש הרבה הורים שעכשיו זה הנושא שמעסיק אותם. אפשר להמשיך ולראות את הרעיון איתכם בעמוד הפייסבוק של המועצה, בכל השבוע, שבועיים הקרובים, אפשר לשאול שאלות, אפשר לפנות לשפח, שירות פסיכולוגי חינוכי, ולהגיד תודה רבה, חן מעוז, גל קלמר, היה מרתק. תודה רבה לכם ושבוע טוב. תודה רבה. תודה.